אחי, אני אומר לך, אין מיני חניות לא נכנסו לכנסת. אני שמתי איזה 20 תקים בתוך המטה. שמת גול? יואו, נכון. סיפלת, אחי. טוב, יאללה, מה ששאל? אנחנו מאחרים, לא? כן, אחי, בוא נבדוק את ההצבעה בעבודה. מה אנחנו צריכים לקחת? שנייה, הבאת, אחי? לקחת. טוב, כנראה. מטיפים? יש. ומשחקים? יש. ושתייה? שתייה? רציני? הבאת? בוודאי. יאללה אחי, הגיעו, צריך לזוז. יאללה, כנס כבר! מה? מגניב! יאללה, סע! סוף סוף הגעתם! כן, מפקד, ג'ו מפקד! תדריך קצר, שלט טלוויזיה, שלט ממיר, שלט מזגן, וזה... לא זוכר מה הוא עושה. טוב, חוץ מההתראות החמות, שבוע שעבר גנבו לנו למה. מאיפה אני יודע למה גנבו לכם? אתה יודע למה גנבו להם? אין לי מושג, אחי, עזוב אותי. אז מה אתה רוצה? סוף סוף הוא הלך. מתחילים, אני רוצה לחדד את הנושא של ביטחון מידע. בסדר? כל מה שאתם שומעים פה עכשיו הוא סודי ביותר. רק אתם יודעים מזה, ואין מצב שזה יוצא מהחדר. גייז, אני מנסה לישון פה! טוב, זה עדיין נשאר בחדר. עכשיו עידן המשיך, הוא יודע את כל שאר הפרטים של המשימה. ערב טוב חבר'ה, המטרה, הקרנת סרט פורים בכל מחיר. זוהי הטנצה הכי מעודכנת שיש לנו. גבולות הגזרה שלנו, מצד מערב, גדר המערכת. מאחורי הציר טשטוש שידוע בכינויו דרך החמוצים. הצד המזרחי שלנו זוהי דרך הטרמפים פה. לכיוון צפון, יש לנו את חדר האוכל. מאחוריו ציר דגים שנפגש עם השביל העשור. חלוקת המשימות כדלהלן. אליור, אתה באופוס, עם מחט לסר הכחול. מוזס, אתה כבר יודע מה לעשות בחדר האוכל, דיברנו על זה. יצחק, מכונת הפחיות מחכה לך. אני מטפל בהספקה בפלאג'ה. משה מפקד על המבצע בחדר הצהובה. כל שאלה שיש לכם, אתם יכולים לפנות אליו. בהצלחה לכולנו. איך התוספות צורם ככה? הרי שאני בגיטין אחרת. אוי, איזה עייפות. לא, צריכים להיות חזקים. אין אדם עומד רוב חוכמתו אלא בלילה. רגע, בתי כנסיות אין נוהגים בהם קלות ראש ואין אוכלים ואין שותים בהם. טוב, לא משנה. אין מים, אין אחורה. אוי, מה, כבר קבע האור? עדיין לא 2. טוב, כנראה קיצוצים. אופס, פלאפון בבית מדרש, מה חשבתי לעצמי? מה נעשה? או, יש לי רעיון.
נעים המצב. לא, זה יפעיל את גלי העשן ויצא סרט יסודי. אוי, ממש אי אפשר ללמוד ככה. אני יודע בדיוק איפה אפשר ללמוד. אשרי מי שבוא לכאן בתלמודוי בהיותוי. אשרי מי שבוא לכאן בתלמודוי בהיותוי. אשרי מי שבוא לכאן בתלמודוי בהיותוי. אשרי מי שבוא לכאן. We're from the party. See, we need a drink at the party, so we got all the seats. It even says party on it. Means it's for us. Okay, drink. Super drink, because you don't need an excuse to party. Great fun. Good. It's 4. This is a 6 or 7, baby. עוגות הישיבה, היה שווה לחכות. מומלץ להגיש עם חלב וצ'ולנט. שלום. רציתי לשתף אתכם בתופעה מדאיגה. ישנם רבנים בישיבתנו שמנצלים את מעמדם ורומסים את החלש מהם. התמונות הבאות אינם לבעלי לב חלש ונשים בהיריון. אנו כאן בשבילכם. אנא, הושיטו לנו יד. הושיטו לנו יד אוהבת, כדי שמקרים כאלו לא יחזרו על עצמם שנית. עזרו לנו, לעזור לכם. הקול שלכם חשוב לנו. בן איש חי, העמותה למען הבן איש המוכה. לטלפון חייגו 050-672-9977 וזכרו, פיקוח נפש דוחה שבת.